בתור אימא, אני לא הייתי שמה את הילדים שלי בקו ראשון, ואני לא מכירה אם ישראלית שתסכים לזה, את החיילים, את הבנים שלהם החיילים, מאוד קשה לשלוח לצבא. את שלב לא שמתי בקו ראשון. אני נסעתי בדרך רגילה בעיר שהיא נחשבת עיר שלום. מאות אלפי ישראלים ותיירים מבקרים ביריחו כל יום. הבקבוק נכנס לתוך הרכב, האש התפשטה ועברה אחורנית, שלב הייתה ישבה מאחורנית בכיסא תינוק, והיא הייתה מוקד האש. זהו, שלב נפגע מאוד מאוד קשה. הבעיה הייתה שהייתה תלויה בתוך הכיסא, היה לי מאוד קשה לחלץ אותה, ואני פתחתי את הדלת האחורית וניסיתי לחלץ את שלב. ושלב כבר הייתה כולה אש, זה היה ממש להיכנס לאש. הידיים שלי נשרפו וגם היא נשרפה, זה היה לי מאוד קשה לחלץ אותה, ניסיתי למשוך אותה והחליקה לי מהיד. היא עברה השתלות ביד שמאל, כל יד שמאל, ביד שמאל קלפו לה את האור, כי הייתה בסכנת חיים בגלל האור, והשתילו לאור שם, האצבעות יד שמאל נשרפו ונפלו. מלבד זה החיים השתנו לגמרי. כל פעם הטיפולים מרוץ לבתי חולים, כל הילדות יש להם שער ארוך, לשלב היה שער ארוך. יש במגירה בבית כל הסיכות והגומיות שלה. שאני עדיין שומרת אולי במקרה. אני בדעותיי ממש בעד השלום. תמיד הייתי בעד השלום. כי אני לא מוצאת דרך אחרת שאפשר לחיות פה, במקום הזה.